שלום, כאן חנוך מסולו לימוד עיצוב גרפי אונליין. אנחנו בעצם בית ספר שמלמד סטודנטים אונליין אחד ואחד. מה שאנחנו למד אתכם היום זה לקחת תמונה, להכניס אותה לתוך לב חמוד מדהים ולהשליך את זה על כל התמונות. אז יש לזה מספר שיטות, אני למד אתכם את שני השיטות. שיטה הראשונה זה לבוא לשייפים ולבחור לי איזשהו לב. יש לכם פה אין ספור אפקטים, יש לכם גם פה כל מיני שייפים שאתם יכולים לדלות או להוריד מהאינטרנט, ואני אבצע איזשהו לב חמוד, קטן, ממש לא משנה הצבע, כי גם ככה אנחנו צריכים רק את התוכן של התמונה. אני בא פה לשייפ ואני לוחץ לו קוטרול ומקליק, ואז אני מקבל את הבחירה שלו. ובעצם פה התפקיד של השייפ הסתיים. אני לוקח את השייפ הזה וזורק אותו לפח, כי אני לא צריך אותו יותר, שלא יפה לנו לדברים אחרים אחרי זה. לאחר מכן אני בעצם מבצע פה פקודת מאסק, ואת המאסק הזה, הצורה של הלב, אני משכפל כל התמונות. מה שקורה הוא העביר לי את זה פשוט לכולם, את התמונה הזאת אני לא צריך. עכשיו מה נשאר לי? פשוט להזיז אותם, ואני יכול לראות בעצם מה שקרה לי כאן. ופה אני יכול להוסיף להם איזשהו אפקטים חמודים, לדוגמה הצללה, קו קונטור. בואו נעשה את זה על תמונה אחת, ואז אתם תראו איך זה בעצם עובר על כולם. באתי לראשונה, בואו ניתן איזשהו דרופ שדו קטן, ניתן טיפה לא יותר מדי, צל שאפקט שלא צריכים למשוך איתו כי אז יהיה מגושם, ממש בקטנה. אפשר לראות גם את הגודל, אם אני עושה את זה ככה בקושי יראו אותו, זה ממש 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 בקטנה. ואני אומר לו כאן סטרוק, אם אתם רוצים אתם יכולים לשדרג את זה גם באיזשהו סטרוק חמוד. אפשר גם להחליף לו כאן את הצבע, בואו נחליף אותו לאדום. ואני אומר לו כאן אוקיי, אז אנחנו בעצם רואים את האפקט שנוצר לי על התמונה, שזה בעצם גם סטרוק וגם הצללה. את אותם אפקטים מה שיצרתי פה, אני הולך להשליך על כולם, אני אלך למוב שלא יהיה לנו בעיות כאן. אפקט, עומדים על האפקט פה, ועם אלט אני פשוט משליך את זה על כולם. מאוד מאוד פשוט, אני לוחץ Alt במקלדת שלי, פה אין צורך, אני אבוא לכאן, Alt על המקלדת ועל התמונה. זהו, עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד בהדרכה פרטית ואישית לפי הקצב שלכם. שלכם המשך יום טוב, תודה רבה שהקדשתם לי מזמנכם לצפות בסרטון, להתראות, ביי ביי.